אלך השב את אבותם בני ראובן בכל ישראל, חנוך ופלוך חצון וכרמי, אלה משפחות ראובן, בני שמעון, ימואל וימין ואוהד, ויכין וצוחר, ושאול בן הכננית, אלה משפחות שמעון, ואלה שמות בני לוי לדולד אותם, גרשון, וקהת ומררי, ושני חיי לוי, שבע ושלושים ומאת שנה, בני גרשון, לבני ושימי, למשפחותם, ובני קהת, אמרם ביצר, וחברון, ועוזיאל, ושני חיי קהת, שלוש ושלושים ומאת שנה, ובני מררי, מהלי ומשה, אלה משפחות הלוי לתולד אותם. ויקח עמרם את יוכב את דודתו לו לאישה, ותלת לו את אהרון בית משה, ושני חיי עמרם שבע ושלושים ומאת שנה, ובני יצהר קורח ונפק בזכרי, ובני עוזיאל מישאל ולצפן וסטרי. ויקח אהרון את אלישבע בת עמינדב אחות נחשון לו לאישה, ותלת לו את נדב ואת אביהו, את אלעזר ואת איתמר, ובני קורח אסיר ואלקנה ואבי אסף, אלה משפחות הקורחי. ולעזר בן אהרון לקח לו מבנות פוטיאל לו לאישה, ותלת לו את פינחס, אלה ראשי אבות הלווים למשפחותם. ואהרון ומשה אשר אמר אדוני להם, הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים על סיבותם. הם המדברים אל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל ממצרים, ומשה ואהרון. ויהי ביום דיבר אדוני אל משה בארץ מצרים.